הוספת משרות יכולה להתבצע ממקומות רבים. הן מטבלת המשרות, הן מתוך חברה ספציפית, ובדרך כלל מתוך הפעולות המהירות, אוסף משרה חדשה. בואו ניקח דוגמה שחבר התקשר ומסר לי על משרה של כלכלן בכיר. הוא אף ידע מה תיאור המשרה. החברה היא חברה שבה קיימת המשרה. יכול להיות שזו חברה קיימת, יכול להיות שזו חברה שעדיין אין לי, ולכן ניצור כרגע חברה חדשה. במידה וידועה לי חברת ההשמה, או קיימת חברת השמה במשרה, נוכל להוסיף אותה, וגם אנשי קשר. חברה חדשה הזאת, אנחנו יודעים שאיש הקשר שלנו היא בחורה בשם גילה, ממשאבי אנוש, ויש לנו גם את האימייל שלה. נשמור את פרטי איש הקשר, ונשלח את קורות החיים. נוכל לתעד איזה קורות חיים נשלחו מתוך רשימת קורות החיים שלי. פרטים נוספים על המשרה, כאמור המשרה הזאת הגיעה דרך חבר בשם גדי, וחשוב מאוד ליצור תזכורת למעקב, כדי לראות שאכן קורות החיים הגיעו ומתחילים להיות מטופלים. ניתן לבצע תזכורת גם באימייל, מבלי צורך להיכנס לאפליקציה. נשמור את המשרה החדשה ומיד נוכל לראות כיצד המשרה נראית כפי שהוספנו אותה כרגע. יש לנו את נתוני המשרה, החברה. שימו לב, כבר נוצרו משימות אוטומטיות של שליחת קורות חיים ומשימת תזכורת, אנשי הקשר שלי והמסמכים המקושרים. זוהי הדרך המהירה להוסיף משרה עם פרטים כפי שקיימים לנו היום.